אז כאמור, חזרנו מנהלל, ואחרי כמה זמן אבא שלי, הכסף התחיל לאזול, ואז אבא שלי החליט לעבור לתל אביב. חיפה את העיר העתיד, אבל לא של ההווה. אז עברנו לתל אביב, לקחנו דירה ליד רחוב אלנבי, בלפור, ליד אלנבי. הכניס אותי לבית הספר, בית ספר לבנים, אחת העם. אחת העם פינת בצלאל יפה. אחר כך עברנו לשנת פלורנטין בגלל החנות. אחר כך עברנו לחוף דיזנגוף עם הכביסה. אני למדתי בלבנים, נסעתי באופניים מהבית לבית ספר לבנים. עברתי כמה שעות לבית להביא כביסה לכל מיני אנשים אחרי הצהריים. ראיתי את הוריי עובדים ממש כמו לא יודע מה. וכשהגעתי לסוף כיתה, למדתי בלבנים בכיתה ו', ז', ח'. סליחה, לא, ה', ו', ז', את חצי הה' שלמדתי בגרמניה, אני הפסדתי והתחלתי ה' מחדש, ולכן במקום להיות הילד הכי צעיר וקטן בכיתה, הפכתי פתאום לילד הכי גדול ומבוגר בכיתה, כמעט. אני חשבתי שאני גדלתי בגלל האוויר של הארץ ומולדת חדשה וכו'. עד שבפעם ראשונה חזרתי לגרמניה אחרי הרבה שנים, וראיתי שבגרמניה אני עדיין נמוך. בארץ הייתי תמיד בינוני וממוצע. זהו, אז בגיל, כשגמרתי את כיתה ז', הייתי תלמיד טוב גם בעברית. למדתי עברית מהר. קיבלתי הצטיינות בחיבורים עבריים. זוכר שכתבתי חיבור על משה רבנו במצרים, ודברים מסוג זה. הייתי תמיד מהטובים בכיתה. והיו לי כל מיני רעיונות אפילו, לעשות מהפכה בכיתה. נורא הרגיז אותי דבר אחד בכיתה. בכיתה יש יותר חכמים ופחות חכמים. אנשים שלומדים יותר מהר ואנשים שלומדים יותר לאט ואנשים שלא לומדים בכלל. ואלה שלמטה סוחפים למטה את אלה שלמעלה. ועוצרים את ההתקדמות של כל הכיתה. אז אני, למחנך שלי, תומש פולצקי היה שמו, אחד מהמורים ההם שידעו את הכל, שלימדו את הכל, שהיו חילונים או שמו כיפה ללמד תנ"ך, ואהבו את התנ"ך ולימדו את התנ"ך, לימדו אותנו לאהוב את התנ"ך. אני אוהב את התנ"ך עד היום מאוד מאוד. ובאתי אליו פעם, הוא גר פה לא רחוק מכאן, באתי אליו הביתה ואמרתי לו, יש לי רעיון. בואו נחלק את הכיתה לקבוצות, קבוצות של 4, 5, 6. נשים תלמיד טוב בכל אחת מהקבוצות האלה, והם ממוצעים וכאלה חלשים. והטוב אחרי הצהריים יעזור לאחרים להתקדם, וככה לכולנו להתקדם הרבה יותר מהר. טוב, הוא שלח אותי למורה לאנגלית, וזה דיבור, לא יצא מזה כלום כמובן. אבל ככה כבר בגיל ז', כיתה ז', אני התחלתי להרגיש שאני בעצם לא לומד כלום. אני הייתי הרבה לפני הכיתה. אני קניתי חוף אלנבי מול בלפור, היה כזה בוטקה של ספרים ישנים גרמניים, מלא אוצרות. ושם קניתי ספר של פיזיקה בגרמנית, ספר לימוד.
וראיתי שהכיתה הולכת בדיוק לפי הספר הזה. כנראה שתרגמו אותה. ואני קראתי את זה, והייתי תמיד 3, 4, 5 שיעורים לפני הכיתה, אז זה שיאמם אותי. קיצור, בסוף כיתה ז', אחותי הבכורה אמרה, אתה מבזבז את זמנך בבית הספר, בוא תלך לבית ספר ערב, וביום אתה יכול לעזור להורים, לעבוד. אז כך היה.